קודם דברים לא על החתן, כיצד אפשר שנבחר יושב ראש הכנסת שהוא אדם שחי עם גבר אידיאולוגית? אמנם הוא לאומני, לאומי, אבל הוא בעד לקדם ערכים בעד הקהילה המכונה הקהילה הגאה. ועוד כיצד אנשים צדיקים נשארים כמו רב אבי מעוז בחרו בו? תשובה, אין נוטלים את כל החבילה בבת אחת. אי אפשר, אי אפשר במדינה לתקן את הכל בבת אחת. צריך לעשות בהדרגה. תפסת מרובה, לא תפסת. צריך להחליט מה קודם, מה לא קודם. סותם הם חטא עמוד ב', גברים שרים ונשים עונות, פריסותא. נשים שרות וגברים עונים, אש בינהורת. יותר חמור. מאי נפקא מינה? עונה הגמרא, לבטול היי מקמא היי. רש"י, אם אתה לא יכול לבטל את הכל, תבטל את הכי חמור. הכי חמור זה נשים שרות וגברים עונים, כי הם חייבים להקשיב לנשים. תשובת הרשב"א, הרש למדחת. יש רוצחים, שודדים, מאפיונרים. הוא אומר להרוג אותם. אבל אין סנהדרין. יש הוראת שעה. הוראת שעה זה בית דין גדול. אני בית דין גדול של ספרד, קטלוניה. עכשיו הוא אומר, כדי להרוג את הפושעים הגדולים, אתה צריך לכרות ברית עם הפושעים הזוטרים, כדי שיעזרו לך. תכרות איתם ברית, וככה תוכל לתפוס את הפושעים הגדולים. אחר כך תגיד לפושעים הקטנים, שבו בשקט. אם לא, אטפל בכם. אתה כורת ברית עם הפושעים הקטנים? איך קוראים לזה? עד מדינה? שהוא פושע דרגה ג', לתפוס פושע דרגה אחת? ואיך דוד המלך החזיק יואב שמילא חגורתו בדם? אלא מה אתה מציע? אין לו מישהו אחר. אז זה סכנת נפשות של כלל ישראל. אחר כך הוא אמר לשלמה המלך, עכשיו אין מלחמות, אם יושב בשקט עזוב אותו, אם לא תדון אותו למוות. וכן היה סנהדרין ממתת עמוד א', הוא נידון למוות בסנהדרין. אי אפשר לפתור את הכל בבת אחת. יש חברי כנסת מחללי שבתות, יש מחללי כנסת בועלי נידות, ועוד הרבה שרות. מה נעשה? הרב צבי אמר משל כזה. אליהו הנביא, הוא חיסל את נביא הבעל. אבל מה זה עוזר? כל עם ישראל עובד עבודה זרה. אז מה זה אומר 450 נביא הבעל? תשובה. 450 נביא הבעל הם יבוא אידיאולוגים מבחוץ. על ידי איזבל, שהייתה עובדת עבודה זרה ומסדרת עבודה זרה בכל מקום והורגת נביאי ישראל.
מה שעם ישראל עובד עבודה זרה, זה רע ונורא, אבל זה בינינו. נסתדר, נראה, סבלנות, אחר כך. אותו דבר כאן. האדם הזה הוא חוטא ופושע. בלי צל של ספק. אבל התפקיד שהוטל על רבי אבי מעוז זה לעצור את החלחול התמה מארגוני חוץ לארץ. יש ארגוני גויים שכל הזמן חודרים, עשרות ארגונים שחודרים, נותנים כספים, משפיעים על התוכניות, עושים השתלמויות מורים, מרמים אותם, וככה לאט לאט ההשפעה הגויית המושחתת חודרת לארץ. או שהם פועלים ישירות, או שהם פועלים דרך ארגונים המכורים להם, ארגונים יהודים פה. או שהם מכורים כי הם לא מבינים בבעיה, או שיש להם אידיאולוגיה כזאת. אז הם חודרים כל הזמן. זה בחוץ. זה צריך לעצור בכל תוקף. תוכניות בתי ספר. בתי ספר ממד. תוכניות בתי ספר חרדים. כל מיני כפירה ורישות ושחיתות וכולו. למה כל הארגונים עושים את זה? כדי למחוק את האופי היהודי של מדינת ישראל. במקום לעשות מלחמות, ערבים וידנה, נסדר שהיהודים כבר לא יהודים. אז הבעיה תיפטר. זה פטנט ידוע, הדבר הזה. נזכרתי. המזכיר המדינה של נפוליאון השלישי, זה היה איש חלש אופי, עם שפם כזה. איך זה לא נופל? שעבה. אמר לו, הוא לא היה מסוגל לנהל מלחמות כמו נפוליאון הראשון. אמר לו המזכיר שלו, יש לי רעיון. תקים בתי ספר צרפתים בכל הארצות, יהפכו לצרפתים. בוא נעשה חשבון, כל בתי הספר האלה, זה יעלה כמו 8 שנות מלחמה. ואחר כך כולם צרפתים. אז הצרפתים הקימו בתי ספר בכל ארצות ערב, במצרים, בלבנון, בסוריה, רק עשו טעות אחת. נחמדים מאוד הצרפתים, לא יודעים מה זה ערבים. הוא חושב שהערבים יהפכו לצרפתים, נגיד, חולם. מוכנים ללמוד כל מיני דברים, צרפתים, אבל הם לא יהפכו לצרפתים. לכן, זה בא מבחוץ, זרם בלתי פוסק, הולך ומתעצם, קונה את המוסדות בכסף, האיחוד האירופאי ועוד ארגונים, אפשר. הרבה פעמים פרסמו רשימות של כל הארגונים האלה וכל החדירות שלהם, ומה שיש אנשים בארץ שהם מקולקלים, ידוע, יש הרבה מקולקלים. נסתדר בינינו. נחנך, נשפיע, נתקן עם הזמן. זה החילוק. תראה, א', אני לא יודע מי תומך. אני לא תומך. הוא תומך? איך הוא תומך? הוא תמך בתפקיד. כמו מה שהרשב"א אומר, לכרות ברית ולשתף פעולה עם הפושעים הקטנים, דגי רקק, כדי לתפוס את הכרישים. זה לא פושעים קטנים, זה משהו ממלכתי, משהו... בסדר, אז אני מסביר עוד פעם. הסכנה מבחוץ
לחדור לכל המערכות, גם לצהל חודרים, גם לצהל משחיתים. זה לאין ארוך יותר חמור. מה אדם הזה שעושה בלגן מפני, זה מה שהסברנו כאן. כן? כן, אבל אני אומר עוד פעם. קשוט הרשב"א, יש למתחת, לשתף פעולה יחד להילחם עם הפושעים. לתת לגיטימציה לפושעים, להילחם עם הפושעים, זה הפושעים. עוד פעם, זה חטא של הכלל שלנו, וזה חטא של הכלל שבא מבחוץ, שאולי אין ארוך יותר חמור. שאוכסים לנו את צהל גם, שכחתי, לא רק מערכות החינוך. בסדר? אבל מה אתה רוצה? כל הליכוד וכולו יש לא דתיים. הוא הלא דתי הראשון? לא. כשהאנשים דתיים ירא שמיים בוחרים ב... ולמה דתיים ירא שמיים בוחרים במחללי שבתות? אז הם נותנים הסכמה לחילול שבת. אלא אין להם ברירה. עוד פעם, זה רע, זה רע מאוד, אבל אי אפשר לפתור כל הבעיות בבת אחת, צריך להתמקד. אז אומרים, נטפל בזה, וזה נשמח, נעודד, נחזק, יהיה לנו עוזר נגד זה. הוא מביא עוד דוגמה, רבי יהודה, מביא עוד דוגמה, פשוטה רשב"א. רבי יהודה הנשיא, עבודה זרה, אולי יהודה לב, היה נותן כסף לעובדי עבודה זרה כדי להקריב קורבן לעבודה זרה. הוא, רבי יהודה הנשיא, היה מממן קורבן לעבודה זרה. תשובה אומרת הגמרא, למעקר באי. הוא רוצה לעקור את זה. ועביד פורטה פורטה. הוא עושה את זה קצת קצת. קודם הוא משלם, אבל נזיז את היום, וכן הלאה וכן הלאה. בתחבולות תעשה מלחמה. הוא משלם מכיסו. על ידי זה יש לו שליטה, אז הוא יכול להזיז פורטה פורטה. זה לא הולך תמיד הדילוגים. נו, זו אותה שאלה עוד פעם. זה לא מצווה הבאה בעבירה, אני לא עושה שום עבירה. אלא אני נעזר בפושעים כדי לקוט פושעים יותר גדולים. אתה חושב שבמשפרה, משטרה אין פושעים? לא. חייל הירח, יש שם פושעים. אלא מה אתה מציע? שלא יהיה משפרה? וזה יהיה חורבן? יש אפילו פושעים. פשוט בית סוהר והכל, אומרת למשטרה. תעבוד איתנו, ואתה לא הולך לבית סוהר. אז הוא עובד, והוא טוב, כי הוא מכיר כל הפושעים וזה. מכירים את השמות. אלא מה אתה מציע? אולי לא נרחוד ברית עם אמריקאים פושעים, רוסים פושעים, כולם פושעים. זה לא הולך. אז חייבים לעבוד עם אנשים. ומעשה מהגויים. יש כפר במערב הרחוק, בסלון כל הזמן יורים, הורגים אנשים. זה מגיע לשלטון הפדרלי, אני לא צריך להפסיק את זה. העיר הזאת יורים כל הזמן, מהבוקר עד הערב. באו לפרופסור באוניברסיטה, אמרו לו, תביא לנו את המשפטן הכי טוב שלך, סטודנט. מה המשפטן? שמנשיק, פנים עגולות, משקפיים. כן, מה הבעיה? אתה שריף? הולך לשם. הולך לשם, מתחילים בסלון אחד שולף אקדח. אומר לו, תחזיר את האקדח על פי סעיף ה-408. כן, שולף אקדח, הורג את השריף החדש. גמר את הקריירה תוך יום אחד. המשטר הפדרלי אומר, זה לא הולך.
בא לבית הסוהר הראשי של ניו יורק, סינג סינג, תביא לי את הפושע הכי גדול שלך. בואי נפושע. אתה שריף. תעשה שם סדר. הוא בא לסלון. אדם שולף אקדח. הוא אומר, אל תשלף אקדח. אני עושה מה שאני רוצה. כל מי שמתבקר, הוא יורה. יש לו שני אקדחים פה, שני אקדחים פה, שני אקדחים במגפיים, עוד שני אקדחים בכובע, הוא יורה. כל מי שפותח את הפה, הוא יורה. הפושע הזה. ובסוף, יש שלום בעיר. והילדים משחקים ברחובות, ואף אחד לא רואה, או לא מפחד. איזה תענוג. ואנשים באים לגור בעיר, ומתפתח, ובתי מלון. אומר המשטר הפדרלי, טוב, זה מספיק. אנא, פרופסור אוניברסיטה, תביא לי איזה משפטן טוב. זה משפטן, שמן, כנל, אתה השריף הבא. בא השריף הבא, אומר לו, שלום, אני השריף. תביא את הנשק שלך, תביא לי. הנה, פנקס, קבלות, דוח, חנייה. זה התפקיד החדש שלך. הוא לוקח את השריף, החדש זורק אותו לרצפה. אני מודיע לך, עוד פעם אחת אתה עושה דבר כזה, אתה נכנס לבית הסוהר. זהו. זה אני המצאתי את הסיפור הזה. כדי להסביר למה דוד המלך לא הניש את יואב וכל אלה, וציווה על, על שלמה המלך. זה מהספר שלי על ההפטרות, לא זוכר איזה הפטרה זה. הצוואת דוד לשלמה. מה? איך? אז עכשיו, ויחי. נו, אתה רואה איזה, כיוונתי לדעת התורה. הקיצור, לפעמים אין ברירה, אבל זה רק פתרון זמני. אחר כך נחזור ונעשה חשבון. אנשים לא מודעים לחדירה הנוראה. אז הוא פושע, אבל יש יותר פושעים ממנו. והוא יכול להילחם נגד פושעים אחרים. אגב, בינתיים, איך קוראים לו, אבי מעוז לא יצטרך להזיז כלום. כלום. לא בגלל שהוא לא צדיק, אלא בגלל שהבטיחו לו ולא קיימו. יודעים שזה קורה בפוליטיקה? שמבטיחים ולא מקיימים. כל ההבטחות לכל מיני עוד לא קיימו. נקווה שיקיימו. למה אני מספר את זה? כדי שתדעו שהכנסת זה לא בית כנסת. דברים מתנהלים שם בצורה אחרת. היה אחד פעם, יצאנו לרב צבי. הוא מתאים להיות חבר כנסת או משהו. חייך, אמר. הוא לא מספיק מרושע. מה נעשה? כישרון של רישות. אין היה. רבי שמעון בר יוחאי. כועס על אנשים. אין היה. השם אומר לו, אתה לא מבין שאי אפשר לנהל את הפוליטיקה, את העיר, בלי רשעים. אתה לא מבין? גם באורות. כשם שאי אפשר ליין בלי שמרים. אכן. הרשעים, יש להם כוח, יש להם תוקף, מזיזים דברים. הצדיקים, עושים לו, הוא נופל. אם היה חבר כנסת, הוא אומר, סליחה, בבקשה, אולי אתם מוכנים לזה? אני לא מקווה, זה לא מפריע. חושבים שככה אפשר להזיז דברים. אבל אם בכל זאת תהיה חבר כנסת ושר האוצר, אל תשכח את החבר'ה, בסדר? חזר, יחזור לי. מה נעשה? זה מקום קשה. מבטיחים ולא מקיימים. ויודעים מראש שזה ככה. ומשתמשים בדרכים מאוד כוחניות. כי העם הוא כוחני, הציבור הוא כוחני, הכל כוחני. קיצור.
זה לא ישיבה שם. ולכן צריך הטוב ברובו והמהרה במיעוטו, גאולה קימה קימה. הנביאים סבלו מלכי ישראל המושחתים הרבה זמן, עד שהגיע הקץ, נגמר. אומר אליהו הנביא, אומר אלישע הנביא לתלמידו יונה בן אמיתי, תמנה יהוא מלך, אבל בתנאי שהוא מחסל כל בית אחיו. עכשיו, הגיע הזמן. אז גם זה, יש גבול לכל דבר. אבל בינתיים, מה אתה מציע? כל איש כישר בעיניו יעשה, כמו בזמן שוף השופטים, מה אתה רוצה? עדיף מלך מושחת מאשר הפקרות גמורה. הווה מתפלל בשלומה של מלכות. הוא יברך את הצער ירום עודו. הצער ירום עודו, רשע מרושע. אבל זה יותר טוב מההמון. אז אתה מתפלל בשביל הצער. כן, מתפלל בשביל הצער. אחרי הנושא הקשה הזה, שתי מילים על החתונה. מה נגיד על החתונה? חתונה. מה עושים? חתונה. כשיש חילוקי דעות בין בני הזוג. אשתך לא מסכימה איתך, לוקח אקדח, יורה. יורה ברגליים. פעם הבאה יתעסקים. מה, להתחיל, לדון וזה וזה. לא, זה לא רעיון טוב. אבל חכמים כבר אמרו שאדם לא צריך ללכת אחרי עצת אשתו. מצד שני כתוב, איתך גוצה גחין ולחיד לה. אשתך גוצה, היא קטנה, אין לה שור קומה, תזחל ותעשה מה שהיא אומרת. סתירה, לא קשה. במילדי אלמה, במילדי שמי האיש, במילדי אלמה האישה. יש אומרים, במילדי אלמה, במילדי אלמה האיש, ובמילי דה ביתה, האישה, היא גן הגול ברור. ביתה, אלמה, אלמה, שמיה. יש רק בעיה אחת, הלכה כאיזה מהשני הוקימתות. יש עוד בעיה. מה הגבול בין מילי דה שמיה ומילי דה אלמה? מה הגבול בין מילי דה אלמה ומילי דה ביתה? אז זה הוויכוח ביניהם. אז לא עלנו כלום. אז בשביל מה חכמים אומרים צריך באופן טבעי. כשיש אהבה ואחווה ושלום ורעות, דעתו של מי שמבין יותר, היא מנצחת את הדעה השנייה. האיש הוא מבין יותר בני שמיה מאשר אשתו, אז זה כמותו. ואם ידיע לאלמה ומילה אלמה, מילה דה ביתה, זה לא תהליך בכפייה שנפסק. זה ככה, באופן טבעי, נעשה. מסקנה. אם יש ויכוח בין איש ואשתו, מה לעשות? לקנות דירה? לא לקנות דירה. זה ביתה. לקנות אותו? לא לקנות אותו. לאיזה בית ספר לשלוח את הילד? איזה לא לשלוח את הילד? לקנות מקרר? לא לקנות מקרר. ללכת לטיול? לא ללכת. זה מי לידי ביתה, היא מחליטה. מי לידי אלמה? מי יהיה יושב ראש הכנסת? זה הבעל מחליט. דנים בישיבה, כן ולא, מוציאים החלטה. זה הוא מחליט בדברים חשובים כאלה. האברך מחליט וזה, דנים וזה וזו. אבל דברים של מה בכך, איזה בית ספר, איזה דירה, זה מילה, זה ביתה, זה אימא חליטה. הבנתם את הרמז, טוב. החתן יגיד לנו דבר תורה במילה דה אלמה ובמילה דה שמיה, אולי גם במילה דה ביתה.